שלום, קוראים לי עדן, ואני רוצה להראות לכם תרגיל קטן שמאפשר לכם ללכוד מסכים גדולים מאוד באמצעות תוכנה שנמצאת על גבי הדפדפן, זאת אומרת שמותקנת על גבי הדפדפן שלכם. הרעיון הוא, למשל, אם יש לנו מין דף כזה, שרשור ארוך בפורום למשל, ואני רוצה ללכוד את כולו על גבי תמונה אחת. הסיפור נעשה בעזרת תוכנה שנקראת פיקניק, שהיא נמצאת היום בבעלות של גוגל, ואנחנו מתקינים תוסף שלה לדפדפן פיירפוקס, שהוא הדפדפן שעליו אני גולש. זה עובד גם בפיסי, גם במקינטוש. אם רוצים למצוא את הדבר הזה, מספיק לכתוב פיקניק ופיירפוקס בחלון החיפוש של גוגל, ועולות לי מיד התוצאות. התוצאה הראשונה מביאה אותי אל המסך עצמו. אני מבקש להוסיף את הדבר הזה אל הדפדפן שלי. אני מקבל כאן את אפשרות ההתקנה, אני כבר התקנתי, לכן אנחנו נדלג על הסיפור הזה. לאחר ההתקנה תידרשו להפעיל את פיירפוקס מחדש, ואז בטולס תראו שיש לכם את התפריט הזה, Send Page to Picnic, Visible Page שייתן לכם רק את החלון או רק את המסך הנוכחי, ו-Full Page זה לאן שהוא יכול להיגלל, אפילו אם זה ארוך מאוד. בואו נעשה ניסוי קטן לראות אם זה עובד. אני עכשיו אקח דף שיש בו שרשור ארוך, אוקיי, את כל השרשור הארוך הזה, ואני אלך לטולס, send page to picnic, full page, את כל הדף עצמו, אני מסמן, הוא מסמן את הדבר הזה, ואחרי כמה שניות הוא שולח את זה, ותראו שיפתח לי כאן עוד לשונית כזאת חדשה, שתראה על גבי הדפדפן עצמו, תכף. זה יקרה, יכול להיות שזה לפעמים לוקח קצת יותר זמן, קצת פחות, ותן לזה עוד כמה שניות לעבוד. תלוי גם ברשת כמה זמן לוקח לשלוח, בכל אופן מדובר בתמונה גדולה. הנה הוא פתח את זה, ופיקניק נפתח לי בחלון חדש או בטאב חדש במקרה הזה. זה בעצם מין תוכנת ג'אווה כזאת, אז לוקח לו עוד כמה שניות להיטען, ובסופו של דבר יש לנו את כל השרשור של החלון לחוד כאן. עכשיו אני יכול לעשות כל מיני פעולות עיבוד, ניקח משהו פשוט כמו קרופ למשל, שלחתוך את כל מה שלא דרוש לי, אני רוצה רק את השרשור אצלי בתמונה, אז אני מסמן את השרשור, מסמן אותו כאן, גם כאן וגם בצד הזה כדי לחתוך אותו, ומאשר את הדבר הזה. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות, save and share, לשמור את הסיפור הזה, אני אשמור את זה למשל כסנאפשוט, ניתן לו גם מספר 1, save photo, הוא יכול לשמור לי את זה בדסקטופ שלי למשל, והסיפור נגמר, התמונה שמורה אצלי, והיא נמצאת לי כאן על המסך, אני יכול לפתוח אותה, לראות אותה וכולי, לעשות איתה כל מה שעולה על גבי רוחי. זהו, זה התוכנה הפשוטה הזאת. תוסף חמוד לדפדפן שלכם שיכול לעזור לכם הרבה, גם ללכוד מסכים אם אתם צריכים לבקש עזרה, אתם צריכים להראות מה התקלה שנמצאת אצלכם ועוד כמה דברים. מאחל לכם יום טוב, קוראים לי עדן, יום טוב ולהתראות.